לכם ושבוע טוב. שלום לך, טל שייש. שלום. מה שלומך? מזמן לא היית אצלנו. נכון, ותמיד כיף לבוא אלייך. איזה כיף. בואי תתחיל, מזמן לא ראינו אותך, אנחנו רוצים לדעת מה את עושה עכשיו, למרות שאני קצת יודעת על הדברים המהממים שאת עושה, אבל בואי תסבירי לי ולקהילה. תודה. אז קודם כל אני יועצת זוגית, אני עובדת הרבה גם בקהילה, גם בקהילה הקנדית, גם בקהילה היהודית הקנדית, אני עובדת הרבה עם מאגרים, והרבה פעמים אני רואה שהנושא של הגירה או רילוקיישן מציב אתגרים נוספים על פני בטוחה, זוגות. בטוח. וככה אנחנו מתעסקת המון בעניין הזה, ובעניין הרגשי, והרבה פעמים לפעמים צריך רק לעשות טיונינג בזוגיות, ולחלק את התפקידים אחרת, ולראות את החזון ואת ההגדרות של הזוגיות, yeah. ולפעמים סתם צריך קואוצ'ינג, מה שנקרא זוג שעובד בסדר, אבל רוצה לשמן קצת יותר את הגלגלים. בכפפה השנייה שלי או בכובע השני שלי אני מעבירה סדנאות להורים ובני נוער על נושאים כמו סכנות ברשת, על שימוש באלכוהול וסמים, על לחץ חברתי, על חיזור, איך מתחילים בכלל עם אהבה בגיל הזה, מה עושים. הדבר המעניין הוא שאנחנו חושבים שכל הידע קיים שם בחוץ, כי יש לנו את האינטרנט וכולם עם הסמארטפונים, אבל ההצפה הזאת של הידע... וזה גם לא כל מה שיש באינטרנט זה אמת וזה נכון, וילדים שלנו צריכים להקשיב לזה בתור תורה מסיני, זה לא... בדיוק. יש הרבה שקרים, הרבה דברים איומים שם גם. זה לא רק עניין רק של שקרים, זה גם העניין לסנן ולתווך את המידע הזה. זאת אומרת, אנחנו מדברים על למשל כל מה שקשור לסכנות ברשת. אז מצד אחד כולם מסתובבים עם סמארטפונים וכולם מחוברים לאינטרנט, וכולם יודעים כביכול הכל, כולל איך מתחילים עם בני המין השני, או עם בנות המין השני, או מה עושים, ובעצם יש מרחק מאוד מאוד גדול בין המציאות לבין מה שרואים בסרטים, ואני מדברת במיוחד על סוג מסוים מאוד של סרטים, שהוא מאוד מאוד מסקרן בגילאים מסוימים ובכלל. ומה שקורה הוא שמצד אחד הילד שלי שמתבגר, או הילדה שלי שמתבגרת, פתאום פורסים כנפיים, מחפשים את הזהות שלהם, שאמורה להיות רחוקה מהזהות שלי, וזה תהליך מאוד מאוד טבעי. אבל בתוך זה יש המון שאלות, והמון חוסר ידע, והם מפגינים הרבה פעמים את אני יודע או אני יודעת, המון המון ביטחון עצמי, אבל לפנים יש המון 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 סימני שאלה. מה שאני חוויתי, אמא לשלושה בנים, זה שכאילו, מה את מבינה? שהילדים מגיעים לגיל מסוים, הם חושבים שהם יודעים הכל, ואנחנו ההורים בעצם לא מבינים שום דבר. אז זה נכון, אני גם פגשתי, זה מה שאני פגע. כלומר, רק גיל מסוים, אחר כך זה משתנים הדברים, אבל באיזשהו גיל מסוים זה מה שקורה. אז קודם כל זה תהליך טבעי של דיפרנציאציה, של איזשהו היפרדות מהזהות המשפחתית ורצון לגבש את הזהות שלי עצמאית. מצד שני, לא צריך להיבהל מהחזות הזאת. מה שאני מציעה זה באמת להיות זמינים, להקשיב, מה שהם אומרים באנגלית, to be approachable, לנהל שיח בגובה העיניים, לשתף. מה מפחיד אותי כהורה? מה חשוב לי כהורה? יש מחקר נורא נורא מעניין בנוירופסיכולוגיה. בדקו, מסתבר שעד גיל 25 יש חלק במוח שלא מתפתח אצל בני נוער ובנות נוער. וכששאלו אותם, אמרו להם, בואו נתן לכם תסריטים של כמה דברים מסוכנים. ואתם תגידו לי... מה מסוכן? מה מסוכן ומה לא. לקפוץ לבריכה עם קרישים, מסוכן או לא מסוכן? אמרו לו, לנהוג 180 קמ"ש, מסוכן או לא מסוכן? אמרו לו. והאזור הזה במוח לא, של הסכנה לא נדלק. אבל אז החוקרים עשו משהו מעניין. הם שאלו, מה ההורים שלכם יחשבו? האם ההורים שלכם יחשבו שלקפוץ לבריכת קרישים זה מסוכן? כן. טק, האזור הזה במוח נדלק. האם יחשבו שלנהוג 180 קמ"ש זה מסוכן? טק, האזור הזה במוח נדלק. זאת אומרת, אנחנו צריכים להבין בתור הורים שיש באופן ביולוגי, התפתחותי, עד גיל מסוים, ילדים לא מצליחים להבין את הסכנות שקיימות. ואנחנו צריכים להיות שם בשבילם. זה לא אומר לקבל הכל, וזה גם לא אומר לשים גבולות נוקשים מדי. אבל העניין הוא באמת לדבר בגובה העיניים, שיחה מלב ולב, שיכולה להסביר גם מה מפחיד אותי. זה בסדר להגיד גם שכאימא מפחיד אותי משהו מסוים, אבל אני רוצה לדעת שכשהבן או הבת שלי בשתיים בלילה, נגיד הם שתו והם נמצאים במסיבה והם נשארים לבד, מי שהם התקשרו אליו זאת תהיה אני. נכון, או האבא שלהם. מסכימה איתך, אנחנו תמיד, נכון. ולא מישהו אחר, והם לא יישארו לבד. זאת אומרת, לא לכעוס עליהם יותר מדי, לא להניש במובן הרגשי.
זאת אומרת, כן לשים גבולות, כן לשים consequences, תוצאות להתנהגות מסוימת, לא לקבל שקרים, אבל מצד שני, כן להיות נגישים לילדים שלנו, זה דבר שהוא ממש ממש חשוב. אתך, ילד תמיד צריך לדעת שהבית זה המקום אני לא תוכל להגיד בסליחה, כמו הסייף זון שלו, נכון, שהוא תמיד המבצר. יכול לצלצל לאמא או לאבא בשתיים בלילה, ולא משנה, יחסו לו, הם יבואו לקחת אותו, הם יהיו נכון. שם לעזרה. נכון. ולא לפחד, לא לצלצל לחברים, לצלצל לאבא ואמא. נכון, זה מאוד מאוד חשוב. חשוב. גם כל מה שקשור ללחץ חברתי. היום כל הנושא הזה של הסכנות ברשת והלחץ החברתי הוא מאוד גדול. יש קבוצות וואטסאפ שיש בהם תכנים מאוד מאוד בעייתיים, נכון. שבני נוער נחשפים אליהם. כשאני אומרת בעייתיים, אני אומרת, לפעמים בני 12-13, יותר נכון, בנות 12-13 מקבלות, משדלים אותם לשלוח תמונות של עברי גוף. מאוד מאוד קשה. עכשיו, באינטרנט עוד יש איכשהו להורים דרך להיות באיזשהו שליטה או באיזושהי מודעות, דרך כל מיני אפשרויות, אבל בוואטסאפ הרבה יותר קשה. ואיך אנחנו עומדות בפני לחץ כזה? איך אנחנו עומדות בפני לחץ של לא לשלוח תמונות גוף? אז בואי אני אשאל אותך שאלה. עכשיו אני הלקוחה שלך. כן. בתור הורה של ילד או ילדה בגיל 12, ואת קנית להם את הטלפון, אני, נכון, אוקיי, את קנית להם את הטלפון, ובאיזשהו מקום את רוצה להיות השומר על הילד הזה, האם מותר לך להיכנס לטלפון שלהם, האם מותר לך לקבל בהסכמתם את הסיסמה של הקמפיוטר, של הטלפון וכן הלאה? וכן הלאה. חד משמעית כן. Okay. אבל מעבר לחד משמעית, כן, הכל מתחיל ונגמר בתקשורת. זאת אומרת, אני רוצה כבר מגיל צעיר שאם הילדים שלי צופים ביוטיוב, הם יעשו את זה כשאני בחדר איתם. אז יושבים בסלון וזה, אז שאני איתם בחדר, שאני ככה שומעת מה בדיוק ואיזה מילים מדברים ואיזה שיח מתקיים שם. אני רוצה לדעת שכשהם הולכים לחבר, אז אני יודעת מי זה החבר או החברה הזאת ומה הם עושים ואיפה הם נמצאים. אני רוצה להיות חלק מהעולם שלהם. אנחנו חיים בעולם מאוד עסוק. היום שני ההורים בדרך כלל עובדים ואנחנו עובדים שעות מטורפות, והרבה פעמים אנחנו מגיעים בערב, ורק רוצים טוב, תלכו מול הטלוויזיה, רק תעזבו אותנו לכל ארוחת ערב, והרבה פעמים גם ארוחת ערב היא לא ביחד. כל אחד בחדר שלו מסמסים, מה יש לאכול? אפילו לא מדברים, מסמסים, אמא, יש ניצלים? רגע, אוכלים ביחד, מדברים. אני מציעה לתקשורת גם איזשהו סוג של שיח מסביב לשולחן. מגיל מאוד צעיר, דרך אגב, אפשר לעשות את זה מגיל 5, שלמשל, מה הדבר שהצלחתי לעשות היום? מה הדבר שהצבן אותי היום? הצלחה קטנה שהייתה לי היום, משהו טוב שעשיתי בשביל מישהו אחר. אז אני אגיד לך מה אנחנו היינו עושים בתור משפחה, ועד היום אנחנו עושים את זה, לא כמו שאז, אבל שהילדים היו קטנים, היינו עושים מה שנקרא family meeting. היה לנו פעם בשבוע, יושבים מסביב לשולחן, וכל אחד היה יכול להגיד מה מציק לו, מה עושה, ומנסים לפתור. זה לא אומר שתמיד עשינו מה שהילדים ביקשו או רצו, אבל תמיד היה להם. ועד היום, אם יש איזושהי בעיה לאחד הילדים, והם כבר גדולים, אז אנחנו עושים, you know, family meeting, ויושבים לדבר וכל זה. וזה אני רואה שעזר. ויש לי שאלה בשביל, שאני מתה כבר לשאול, כי זה דבר, זה דבר אמיתי, וזה דבר שחשוב לי מאוד. אז הבן הצעיר שלי, שהוא כבר לא יהיה, הוא לא בן 12, הוא רצה לעשות כבר כמה, הוא רצה לצאת לטיול. בתאילנד, בווייטנאם וכל זה, שכולם עושים את זה. אני, יש לי פחד, הפחד הוא שלי, שהילד שלי ייסע עם מקל ותרמיל כאילו, וייסע בכל המון, וחס וחלילה קורה לו משהו. חס ושלום. כאילו, לא, אבל קורים דברים, אני קורא. כאילו, איך אני אגיע אליו? איך אני אעזור לו? כאילו, זה הפחד שלי, וזה מה שעוצר אותו מלסוע. בן כמה הוא? הוא בן 24. אבל זה לא התחיל מהיום. אני מדברת, זה התחיל כבר. זה התחיל כבר שהוא היה בן 20, בן 18, שהוא רוצה לצאת. ואני כל הזמן, ואני בטוחה שאני לא בסדר, כי כבר הדברים קצת השתנו, אבל אני כל הזמן, זה הפחד שלי. והייתי אומרת לו, אם יש אחוז אחד ממיליון שיקרה לך משהו, אני לא מוכנה לקחת אותו. או שהייתי אומרת לו, אני מאוד רעה, או שהייתי אומרת לו, אין בעיות, אתה רוצה לנסוע, תיסע.
אבל תחכה שתשים אותי בבית קברות, ואז תיסע. נורא. נכון, אמא איומה? לא, יחס וחלילה, אמא איומה, אמא דואגת. אבל זה היה פחד שלי. אז רק אני אמשיך הלאה, שהיום הוא בן 24, והיום אני אמרתי לו, כבר כאילו, אני השתכנעתי, אבל תראי, זה ילד שהוא לא יעשה לי דווקא. כאילו זה לא, אז כשאני מנסה להגיד לך שגידלנו אותם בצורה, הוא לא יגיד לי, אני נוסע ולא מכפת לי מה שתגידי, אבל מצד שני, אני לא בסדר. כי אני זאתי שגורמת לו לא לנסוע. אז הגענו ל... לעמק השווה. כן, שהוא יכול לנסוע, והוא יהיה לו טלפון עליו, שנדע כל הזמן איפה הוא נמצא, ונדאג שהכל יהיה בסדר, ואנחנו יודעים ממי הוא נוסע, וכאילו, שאמא שלו תרגיש טוב, גם שלחתי את האח השני איתו. אני שולחת, כאילו, אני... אז נשמע שמצאתם את לא, הדרך. לא, אז תגידי לי, אני באמת רוצה, זה אמת, אני בטוחה שאני לא עם היחידה שמרגישה ככה, תגידי, תני לי יצא. כאילו, מה הייתי צריכה לעשות ומה אני צריכה לעשות? עכשיו, קודם כל נשמע שהגעתם לעמק השווה, שזה מה שחשוב, להיות בתקשורת ולהיות בדיאלוג, זה בסדר לשתף את הפחדים. צריך לשים לב שאנחנו לא משליחים על הילד את הפחד שלנו. אבל זה מה שעשיתי. ואז אנחנו צריכים לטפל בעצמנו. כן. ואנחנו צריכים לקחת, זאת אומרת, אני מזמינה אותך לבוא ולבדוק עם עצמך איפה הדברים, כי אחת האשליות בעולם הזה זה שיש לנו תחושת ביטחון. שמשהו בטוח. אין שום ואז, דבר. אבל בעצם אין, אין אנחנו יכולים בטוח. לעבור את הכביש, לא עלינו, ויקרה משהו אחרים. אני יכולה לשאת באולפן ליפול עליי פלורסנט, וחס וחלילה. ויקרה משהו. ואז כן, השאלה, עוד פעם, אנחנו מדברים על, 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 על ילדים 12, 15, 18 או 20, ואז יש מקום באמת לתת דיאלוג, ויש מקום להפחית את החרדה בצורה של תקשורת. אוקיי, אז הגעתם להסכם שיהיה טלפון, או שיהיה תקשורת פעם כן. בשבוע, או שאנחנו לא עוסקים לבד, או שאם יש בעיה, יש לך את הטלפונים של חדר מצב של משרד החוץ, ושל, וכל, מה, וכל הטלפונים כן, של השגרירות, ובית חב"ד, וכל מה שצריך להיות, ובעצם לאפשר את הדרך של תקשורת, שתופחית מעט את החרדה. אבל זה גם, אבל אני רוצה עוד פעם להגיד, שזה בעצם, אני אלו, זה החרדה שלי, לא שלו. ואני באיזשהו מקום לא הייתי בסדר. אז את מחכה לאישור ממני? כן. עוד פעם, זה המקום שלנו, זה המקום שלנו כמבוגרים גם לדעת לשחרר את החבל, לאט לאט. בגלל זה אני שואלת, האם מדובר בבין 12, 15, 18 או 20, ושבעצם הם כבר גדולים, ויש לנו את התקשורת הטובה איתם, ואנחנו יודעים שיש להם את האחריות ואת היכולת לתקשר איתנו, במידה והם צריכים אותנו. ולשאלה היא באמת מתי הם משחררים, וזאת שאלה מאוד מאוד גדולה ומאוד מאוד חשובה. אני עוד לא שחררתי, אבל... לא, לא, אני מבינה, את צודקת, יש... זה, אני חושבת שהורים עוברים זמנים מאוד קשים, זה מאוד קל לשחרר את החבל הטבור. מאוד קל, מאוד, לא מאוד קל, קשה, סליחה, מאוד, מאוד לא קשה, קל, קשה. כן. מאוד קשה. ואיך את עוזרת לנו בסדנאות? אז קודם כל, אחד הדברים אני שחשובים... אני בא לסדנה דרך אגב, אני צריכה להשתחרר. איך? קודם כל, אחד הכלים שאני מלמדת הוא אימון רגשי, שזה כלי של מכון גוטמן, זה כלי שנבדק במשך 40 שנה, שעבד גם על זוגות וגם עובד על בקשר בין הורים לילדים. ואנחנו מדברים על איך אנחנו יוצרים תקשורת כזאת שפותחת את השיח ולא סוגרת את השיח. ואני אתן לך דוגמה. ילד מגיע עם ציור, אוקיי? והציור הוא ציור עצוב. במרכאות, רואים גלים מתנפצים על הילד, הכל צבוע בשחור וב... מה את עושה? מה, אני בתור אימא? כן, כן, בתור אימא, מה את עושה? אני, קודם כל, אני הייתי יושבת עם הבן שלי, אומרת לו, וואו, איזה ציור יפה, איזה צבעים עשית, בוא תספר לי על זה. תספר לי על זה, איך הגעת לציור הזה, תלו גם לפי הגיל, אבל אני לא הייתי אומרת, וואו, איזה ציור לא יפה, לא. אני מאמינה בלדבר, תמיד אצלנו היה לדבר עם הילדים, אפילו שילד עצבני, מותר לו. נכון. ילד צריך... הרגש מותר לו, זה חלק מהדברים של לימון רגשי. הרגש מותר לו שיהיה, אבל לא כל התנהגות מקובלת. זה משהו אחר, ברור. זאת אומרת, אני יכולה להיות לכעוס מאוד, נכון. אבל אני לא אזרוק עלייך עכשיו את הקוס מים שיש פה לפניי, כי זאת התנהגות שלא מקובלת. נכון. עכשיו אני חוזרת לציור.
הרבה פעמים הורים נורא נורא נבלים, מה פתאום מגלים, מתנפצים על הילד, צבעים של שחור וכחול, אז הם אומרים, בוא בוא בוא, תוסיף עוד איזה שמש מצייר, תוסיף עוד איזה פרפר, ובעצם הם עושים מה שנקרא דיסמיסינג של הרגשות. נכון. ואת זה אנחנו לא רוצים. לא. זאת אומרת, אנחנו רוצים לשבת רגע עם הילד ולהבין, מאיפה זה בא? מה אתה מרגיש? מה עובר עליו? למה ציירת? מה יש בציור? למה? ולהיות רגע עם הרגש, וזה בסדר גם להרגיש עצוב. אנחנו חיים בעידן מאוד של קואוצ'ינג ושל פסיכולוגיה חיובית, שזה מדהים, זה הכל בכבודו מקומו מונח, ואני מאוד בעד. ויחד עם זאת, החיים מורכבים גם מרגשות לא נחמדים. לא שיחקו איתנו, לא אהבו אותנו, נכון. לא בחרו אותנו נכון. להיות הקפטן של הנבחרת, או לנבחרת, נכון. או לקבוצה שרצינו להיות בה. וחלק מזה, זה גם לדעת להבין, שכמו שרגשות מתחלפים, הצער לא נשאר לנצח. נכון. זה דבר אחד. הדבר השני הוא להיות במקום שלא, הוא לא disapproving, זאת אומרת, במקום שמקבל. לא להגיד, נו, תהיה גבר, תפסיק לבכות, או נו, מה לא. את מתבחיינת, מה את שלום, זה... לא, יש צער, או יש יש כעס, נכון. תהיו שם רגע. תר להם. וברגע שאנחנו מבינים את הרגשות, ואנחנו יכולים לאמן את הילדים לרגשות, קודם כל הזמן של הדברים מתקצר, הזמן של הרגשות השליליים מתקצר. האקטינג אאוט, זאת אומרת, הדרך שבה הם מפגינים כלפי חוץ, הולכת ונהיית פחות yeah. ופחות קריטית. ובעצם יש מצב לעצור שנייה, ולדבר, מה עומד מאחורי הרגש הזה? לפעמים אפשר לעזור, לפעמים פשוט לשבת על קצה השבר ולנשום את זה ביחד, זה המון, וזה מקרב. והרבה פעמים אני פוגשת זוגות ואני שואלת אותם, מי היה ה-go-to person שלך? מי היה הבן אדם שבזמן של צרה, או בזמן של עצב, או בזמן שלא הצלחת, או הצלחת בבית ספר, למי הלכת? ובעצם חושבים וחושבים, אומרים לי, לא יכולתי לדבר עם אף אחד. או, זה כל כך עצוב. לא יכולתי להגיד לאמא שלי, כי היא הייתה ישר חושבת שאני אשם, או לא יכולתי לדבר עם אבא, וואו. כי הוא ישר היה הולך למורה. וזה, ואני אומרת, האם אתם רוצים להיות הורים כאלה לילדים שלכם? וזאת שאלת מפתח. זאת אומרת, יכול להיות שההורים שלנו תמיד, אני יוצאת מנקודת הנחה שכולם עושים הכי טוב שהם יכולים. נכון. מסכימה איתך. וההורים שלנו עשו מה שהם יודעים, וגם הזמנים השתנו. נכון. ועכשיו השאלה, מה אני רוצה או רוצה להיות בשביל הילד שלי או הילדה שלי? את יודעת, אני עובדת עם הרבה הורים גם בתחום אחר, ואחד מהדברים שכל הזמן שואלים, יש ילדים שלפעמים אומרים לאמא, אני שונאת אותך או אני שונא אותך, והמין ילדים, והרבה הורים מאוד נעלבים מזה, ותמיד הייתי אומרת לה, הבן שלי אמר, גם הילדים שלי אמרו את זה. אני תמיד הייתי אומרת להם, זה בסדר. מותר לך לסנות אותי, אבל אני אוהבת אותך. ואני אומרת, זה כזה, זה כל כך חשוב שילדים יבינו לא יבינו, ירגישו שההורים שם בשבילהם. זה נכון, יש לי הסתייגות אחת. מותר לך. כאילו, עוד פעם, זה... האהבה שלנו היא אהבה ללא תנאי, וחשוב מאוד לתקשר אותה לילד. אבל לא כל התנהגות היא התנהגות מקובלת. אז את לא חושבת של ילד... אני לא חושבת שאתה צריך להגיד לאמא, אני לא מוכנה לקבל התנהגות של אני שונא אותך לאמא, אני יכולה להבין שאני כועס, אני יכולה להבין שאני לא מרוצה, אני יכולה להבין את זה... אבל ילד בן 5 או ילד בן 7, אנחנו לא מדברים על ילד בן 24, מדברים על ילד צעיר. ילדים צעירים יותר, אני מלמדת אותם. לא, אני מדברת על ילדים הרבה יותר צעירים. אז אני מלמדת אותם. לא, בסדר, אבל מה שאני מנסה להגיד, שילד בן 5 או 7 שאומר את זה לאמא, הוא אומר את זה לאבא, אני לא חושבת שאני יכולה להגיד לילד הזה, אסור לך להגיד את זה. קודם כל, אני אומרת לו כמה אני אוהבת אותך. אני נותנת להם להרגיש שמותר להם גם כן להביע מה שהם רוצים. רק אחר כך הם צריכים ללמוד איך להביע את זה. בסדר, זאת גישה נהדרת. אני חושבת שאפשר, זאת אומרת, שבאותו רגע, אוקיי, צריך להבין ככה, כשילד מאוד מוצף רגשית, זה לא הזמן לחנך. ברור. זאת אומרת, הרבה פעמים הורים שולחים ילד לטיימאוט, לפסק זמן, רק כי הוא מוצף רגשית. אבל אם הוא לא עשה שום דבר, אז תקבלו את זה שהוא כועס, מותר לחוס. גם מותר אני לחוס. כועסת, גם אנחנו, זה חלק מהרגשות, מסך הרגשות הטבעיים. כן. וככל שאנחנו disapproving, אנחנו לא מאשרים את הכעס, ומדחיקים אותו, הוא יבוא בצורה אחרת. אוקיי. אבל שוב, יש הבדל בין כעס לבין התנהגות. ואחד הדברים הוא בעצם להגיד, לא מקובל עליי שאתה אומר את זה. אנחנו לא אומרים דברים כאלה אצלנו בבית,
אוקיי? אנחנו עכשיו הולכים להירגע, או אנחנו עושים איזושהי פעילות של בין 20 דקות לחצי שעה, שנותנת באופן טבעי לגוף לצאת מזה, אם זה יוגה, או להקשיב למוזיקה, או ללכת לעשות קצת ספורט, או לא יודע, תלוי בגיל של הילד, או לשבת קצת בחדר וקצת להירגע. ואחרי כמה דקות אנחנו אומרים, אתה יודע, אני אוהבת אותך, וזה מאוד כואב לי לשמוע שאמרת את זה לאימא, גם לאימא יש רגשות. ברור. ואני מבינה שקשה לך, אתה רוצה לספר לי מה קשה לך? אני מבינה שמשהו לא הסתדר לך, בוא תספר לי עוד. ואז אם הוא אומר, לא, את עשית ככה וככה וככה, כן, להגדיר את הגבולות, להגדיר את הדברים של... נכון, יש, מותר לנו לרצות גלידה לארוחת בוקר, אבל אנחנו לא יכולים לקבל גלידה לארוחת בוקר, כי זה יעשה לך כאב בטן. וזה בסדר, אבל התגובה עצמה, ואני אוהבת אותך, ואני אוהבת אותך גם עם כל הרגשות שלך, אבל יש התנהגות שבבית הזה לא מקובל. אז בוא נגיד שלכל בית... יש את הגבולות שלו. יש את הגבולות שלו. בהחלט. אוקיי. בהחלט, בהחלט. אם יום אחד הבת מחליטה להקות את אח שלה, אז אני גם שואלת, את ראיתי התנהגות כזאת בבית? Yeah. אנחנו לא, את זה אנחנו לא מקובלים, יש לנו פה, אנחנו יכולים לדבר, אנחנו... Okay. אבל... קאט. כי מה קורה? כשמישהו אומר דברים הבדל, כאלה... אבל יש הבדל, אנחנו מדברים כבר, זה כבר על אלימות. כי יש הבדל, תראי, גם כן. אני שונא אותך, הוא סוג מסוים של אלימות. של אלימות, בוודאי. ואחד הדברים שצריך להבין, אם אנחנו, אם הוא אומר אני שונא אותך, ואז נהיית לך חדר שלך, ואתה לא דבר אז מה אנחנו מלמדים? אנחנו מלמדים שמי שחזק שולט. בדיוק. שאם אתה רוצה כוח, אז אקבר כוח. ואז על האקבר כוח, עוד כוח. אז מה עשינו בזה? לא לימדנו תקשורת. ברור. כן. מסכימה איתך. טל, איפה אפשר להיות חלק מההרצאות שלך? אז קודם כל, יש בקליניקה שלי, שהיא באזור של באת'ס ושפרד, אני עושה הרצאות, הרצאות קטנות ואינטימיות. אני גם מוזמנת לבתי ספר על ידי ועדי הורים, על ידי המורים, מעבירה גם השתלמויות למורים, ואני בהחלט מזמינה אתכם, אם התוכן שאני מדברת עליו רלוונטי, אני בהחלט מזמינה אתכם ליצור קשר ולהזמין אותי. אני חושבת שזה רלוונטי, כאילו אני מקשיבה, אני חושבת שזה רלוונטי, לא משנה בני כמה ילדים שלנו. נכון. נכון? יש כל כך הרבה נושאים, ויש כל כך הרבה דברים שמעסיקים, וגם ההתבגרות היום היא כביכול הרבה יותר מהירה. גיל 9-10 כבר מתחיל בעצם הסימפטומים של גיל ההתבגרות, אז... זה לא... היום עם האינטרנט הם כבר נהיים בוגרים בגיל מאוד צעיר. ונורא חשוב ליצור את הקשר ולתווך להם ולתת את הגבולות. מסכימה איתך. בוא נחזור אחורה, את אמרת שאת עובדת גם עם זוגות. נכון. אז ספרי לי קצת. זוגות מגיעים בגלל כל מיני סיבות, ברור. אבל הסיבה העיקרית בעצם הרבה פעמים היא בגלל איזשהו נתק רגשי. איזשהו מה שנקרא בשפה המקצועית attachment injury, בגלל שאנחנו יוצרים איזשהו קשר ויש פגיעה בקשר הזה. זה יכול להיות משהו קשה כמו בגידה או איזושהי בגידה כספית או בגידה של רומן, אבל הרבה פעמים זה יכול לקרות בגלל דברים אחרים כמו תינוק חדש שמגיע הביתה או איזשהו אתגר שגילו אצל אחד הילדים, או גם בגלל שאנחנו מאגרים, וכל המערכת הסביבה שלנו היא הרבה פחות תומכת. אין לנו את הסבא והסבתא והדוד והדודה והשכנים ורצים מדלת לדלת כמו שגדלנו בארץ הרבה פעמים, ואז כשהסביבה היא פחות תומכת... ואין לנו גם את החברים הטובים שהיו לנו בארץ, את באה לפה, את צריכה... להתחיל מחדש. נכון, שיש בזה הרבה יתרונות, ואת יכולה להמציא את עצמך מחדש וזה נפלא, מצד שני, אין לך את החברים שאת בשנייה הראשונה, ככה, אכלתם מאותו מסטינג. שעברתם בצבא ובבית ספר. בדיוק, ויש לכם את התום על המורה. אני ראיתי את זה, לי זה לא, אני לא חוויתי את זה, אבל אני ראיתי את זה אצל ההורים שלי, שהם באו, והיה להם מאוד קשה. כן, אז אחד הדברים הוא להפוך את זה מאתגר להזדמנות. אוקיי. זאת אומרת, היום אני יכולה להגיד שאם הבן זוג שלי, עוד פעם, זה רק דוגמה לצורך הדוגמה, כן, זאת אומרת, שמגיע אליי זוג, אז במקום ללכת אחד נגד השני, להבין שהם נתקלו לאיזשהו ריקוד מסוים, ושינו להם את המוזיקה. לעבוד אחד עם השני, כן. ועכשיו, זה לא אני אשמה או הוא אשם, אלא אנחנו נמצאים באיזשהו ריקוד שצריך לרקוד אותו מחדש, ובעצם להתחבר, להגדיל את האינטימיות, להגדיל את החברות, להבין שזה אנחנו... נגד או מול העולם, ואיך אנחנו עושים את זה ביחד ולא משתלחים אחד בשני. כי פתאום שמתו לנו את הקרקע, אנחנו פתאום במקום אחר. גם דרך אגב, אם עברנו לפני 5 שנים או 10 שנים, עדיין הנושא של ההגירה או הרילוקיישן הוא מאוד מאוד חזק. אני רוצה לשאול אותך, אני רואה הרבה זוגות שמגיעים לגיל מסוים, גיל מבוגר יותר, והילדים עזבו את הבית, ועכשיו
בוא נגיד שהבית פחות או יותר ריק, זה רק שניהם, והם צריכים מחדש להכיר אחד את השני כמו שהם היו בהתחלה, ולהרבה זה קשה. נכון. כי פתאום, כאילו, הם היו עסוקים עם הילדים, עם עבודות וזה, והם בעצם לא הכירו את אחד השני, או שהם, אני לא יודעת איך להסביר את זה בדיוק, אבל אחד נמצא פה ואחד נמצא שם, ואיך אפשר, איך את עוזרת להם, איך אפשר לעזור להם, לחזור בחזרה, לרומנטיות, לזה, כי זה לא נגמר, רק בגלל שהילדים עזבו את הבית והזוג התבגר, הדברים ממשיכים. נכון, אז קודם כל, יש לזה שם שנקרא תסמונת הקן המתרוקן. אוקיי, את רואה, דבר חדש למדתי. כן. הרבה פעמים זוגות יותר מבוגרים, מה שמוביל אותם לפרידה, זה באמת הדרך שבה הם growing apart, הם כל אחד הלך לכיוון שלו. וזה בסדר שאנחנו משתנים. השאלה היא איך אנחנו תוך כדי כל הזמן שומרים. איך אנחנו שומרים על מערכת ערכים משותפת, שיש לנו איזה ויז'ן, איזה חזון שאנחנו יודעים מה אנחנו רוצים להיות כשנהיה גדולים. שיש לנו שאנחנו שותפים ומעודדים אחד את השני להגשמה של חלום, וזה לא מותרות. לרצות שאני אגשים לך את החלום ואת אגשים לי את החלום, לתוך העניין בזוגיות, זה א' ב', זה לא מותרות. איך אנחנו בעצם רבים? איך אנחנו מתווכחים? איך פותרים קונפליקטים? האם אני מדברת איתך, או האם אני פשוט מסתובבת ועושה מין תנועה כזאת, שהיא תנועה של דיסמיסל כזה, של שחרור עם המון בוז. כן. איך אני מצליחה לשמור את זה, וכמובן לשמור על, על, על הדברים שמגלים ביחד, לגלות עניין בדברים חדשים ביחד. נהדר. אני רוצה שתספרי לי טיפ-טיפה על, על, על המאגרים שמגיעים לפה. מה בעצם הבעיות שלהם? כאילו, הדבר היחידי שאני רואה שזה אחד, לא משנה מי זה, אחד מבני הזוג, לפעמים מדבר את השפה יותר טוב, ויש לו כבר, הוא בא עם מקצוע, והוא הולך לעבודה, או סליחה, או היא הולכת לעבודה, ויש לה כבר עניין, אני אדבר בהיא, היא מכירה חברים חדשים, ויש לה עניין, והיא יוצאת בבוקר, והיא הולכת לעבוד, ובעצם הבן זוג לא מצליח, לא מוצא את עצמו, ואז זה הקטע היחידי שאני מכירה. אז קודם כל, הקטע הזה מקפל בתוכו כמה אתגרים. קודם כל, האתגר שכמו שדיברתי קודם על הסביבה, על הסביבה החברתית, שיש הרבה פחות תמיכה, ואז זה יוצר הרבה מאוד חיכוכים ומתחים שנופלים על בני הזוג. דבר נוסף, אנחנו מגיעים למדינה חדשה, אחד מהתופעות הכי, הכי, הכי רווחות זה ששני בני הזוג צריכים לצאת לעבוד, אבל הרבה פעמים המקצוע שהיה לי בארץ, או שהוא לא מוכר, או שלוקח זמן עד שיכירו בו, ואז הסטטוס שלי יורד, או שאני מקבלת עבודה בשכר הרבה יותר נמוך, או במעמד הרבה יותר נמוך, ואז יכול להיות שבן זוג אחד עובד בכמה עבודות, ובן זוג השני בבית. ואז נכנס פה גם העניין המגדרי. מי מבני הזוג, איך חלוקת התפקידים בבית? הרבה פעמים אישה באופן מסורתי נשארת בבית, גם אם היא עובדת, עדיין רוב נטל הבית נשאר אצלה, בעיקר בחברות מסורתיות. ומצד שני, הגבר יוצא לעבודה. פתאום הגבר נשאר, למשל, במקרה שאת תיארת, האישה יוצאת לעבודה, הגבר נשאר בבית. עושה את העבודות, לא עושה את העבודות בית, לשביעות רצון, לא לשביעות רצון. מה קורה לדימוי העצמי? זה יכול ליצור דברים. אני מכירה גם מקרים הפוכים, אישה שהייתה לה קריירה מאוד מאוד טובה בישראל, והגיעה לפה, ובעצם במהלך הרילוקיישן שלה, במשך שנתיים, לא מצאה את עצמה, לא יכלה לעבוד, לא מצאה את עצמה עובדת, לא מצאה את עצמה עובדת במקצוע, במקצוע מאוד מבוקש ונחשב, אבל לא הצליחה להתברג פה, ודווקא מאישה תוססת, חברתית, חברותית. זה משבר מאוד. משבר בהחלט מאוד מאוד גדול, ואז מתחילים אחד והשני, והמונה השמות. דבר נוסף שקורה ברילוקיישן או בהגירה, זה גם האפשרות שאחד מבני הזוג מתאהב במישהו מקומי, או מישהי מקומית. ואז אם הילדים חיו הרבה מאוד שנים בארץ, שלמשל בקנדה, זה לא כל כך פשוט להחזיר אותם לארץ. ויש פה המון עניינים משפטיים. אז בוא נגיד לך, זה לא שהם לא, זה לא, הם לא יכולים לחזור לארץ. נקודה. אם יש פה בן, אם יש בן זו, אם הילדים, אני אסביר לך את החוק, הילדים צריכים לגור באותו מקום יותר זמן. כלומר, אם הם חיו בארץ 5 שנים, והם חיו פה 6 שנים, גמרנו, זה המקום שלהם. זה המקום, נכון. ואם הבעל או האישה לא מסכימים,
אי אפשר להוציא את הילדים מפה. נכון. נקודה. וזה מה שאנשים לא חושבים עליו. אני מאוד פעילה בקבוצות של רילוקיישן, וזה חלק מבעיות שפתאום אנשים לא חשבו על זה קודם. אז אני יכולה להגיד לכם שמניסיון אישי, לקח לנו מרגע שאני הוצאתי את ה-PR, בעלי נולד בקנדה, אבל מרגע שאני הוצאתי את ה-PR, עד שבעצם עשינו את הלנדינג, הגענו לקנדה, לקח לנו יותר משלוש שנים, וזה בגלל שרצינו להבין, ובאמת באמת להאמין, שמבחינתנו, לשים את הגבולות, לסדר את הדברים בכל הרמות, כדי שהם, היה ותהיה בינינו מחלוקת, נדע לאיזה גוף ליישב אותה, לפנות אותה ולסמוך אחד על השני, שלא יעשו תרגיל כזה של מישהו פתאום מגלה שחטפו לו את הילדים, או חטפו לה את הילדים. וזה בהחלט נושא קשה, וצריך לקחת אותו בחשבון. ובהחלט שעושים את ההגירה, זה חלק מהתופעות שיש. תופעה נוספת גם זה כמובן התקשורת. מה קורה בתקשורת? הרבה פעמים דווקא בגלל שאין כסף, אז הולכים לטיולים בערב, ביחד. וזו הזדמנות נהדרת לשפר את האינטימיות. לא צריך כסף, אני תמיד אומרת, לא צריך כסף תמיד למצוא אחד את השני ולעשות דברים בכיף. לא תמיד זה צריך כסף. נכון. טל, היה ממש, ממש כיף, אבל לצערי הרב נגמר לנו הזמן. אז את חייבת לחזור, אין ברירה, אנחנו חייבים לגמור את זה. ואולי פעם הבאה אני אפנה לצופים, שתשלחו לנו השאלות. תשלחו לאימייל שלי שאלות, ואני אשב פה, ואני אשאל את טל, ואם אחד מכם רוצה לבוא לסטודיו שלי, ולשאול פה, ולהיות חלק מהתוכנית, ולשאול את טל שאלות, אני מוכנה, טל, את מוכנה? בכיף, הנה. בכיף גדול. אוקיי, בוא, אולי גילה. אנחנו נתחיל משהו חדש פה. אז אני מחכה באמת לשאלות שלכם, וטל, את חוזרת ואת עני על כל השאלות שלנו. ובינתיים, אני מתחילה עם הסדנאות שלה, להשתחרר מהפחדים שלי. באמת, תודה רבה לך, טל. אני מאוד מודה לך, ואני אגיד לכם שלום ולהתראות בשבוע הבא.